כן, פרשת שבוע, פרשת וירא. כן, אנחנו בפרשת שבוע, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כי ידבר אליכם פרעה. כן, מה יגיד לכם? פעם ראשונה שמשה רבנו יבוא לפרעה, מה הוא יגיד לו? בטח יגיד לו, תנו לכם מופת. אומר המדרש, עד האות הכתיב, מגיד מראשית אחרית. הקדוש ברוך הוא יודע שפרעה, אם, לא כתוב אם ידבר, אלא כי, בטוח שהוא יגיד לכם, תנו לכם מופת. זה הקדוש ברוך הוא יודע עתידות. כתב סופר עליו השלום שואל פה, מה אתה חושב? כל אחד יגיד לך את זה, שאם אתה תבוא לפרעה, יגיד לך, תעשה לי מופת. מה צריך להיות כזה נביא גדול ולהגיד על זה את הפסוק, מגיד מראשית אחרית שהקדוש ברוך הוא יודע מראש מה שיהיה. מה, זה דבר פשוט שזה יקרה. מה כל כך הסיפור? אלא אומר הכתב סופר, כאן אומר, תנו לכם מופת. המפרשים מדייקים ואומרים, למה לא כתוב, תנו לנו מופת. למה זה לכם? בא לחדש כאן חידוש גדול. פרעה אומר להם, תדעו לכם, אני, מה שאתם תעשו זה לא מעניין אותי ולא מכריח אותי בשום אופן. אלא, אם אתם באמת גדולים וחשובים, בעלי אות ומופת, תעשו לכם מופת. אבל זה לא אומר שאני צריך לקבל את זה. זה לא מעניין אותי וזה רק לכם. וזה החידוש. זה החידוש, זה החידוש, שהקדוש ברוך הוא מגיד מראשית אחרית, שהוא יודע לומר, תנו לכם מופת. פירושו שאתם ולא לנו מופת. כל אחד יודע להגיד, תנו לנו מופת, לא לכם. כאן החידוש הוא שגם בצורה כזאת שלכם, זה הקדוש ברוך הוא יכול להגיד מראש. לא שאל אותם, הכנסתם לארמון? אוקיי. עוד פירוש יש בזה. זה עוד מופת, נכון? זה פירוש אחד. פירוש שני, יש בזה, תנו לכם מופת. מה זה לא תנו לנו מופת? אלא מופת מלשון התפעלות. שהמחשבים עושים כישופים, לא מתפעלים בכלל. ככה מביא רבי מאיר מפרמישנן, בעל המופת הגדול, היה בעל מופת עצום. אומר אדם, כי המחשבים לא מתפעלים מהקונצים שהם עושים. הם מכירים את הקטע הזה. אבל כאן, אצל משה, אצל הצדיקים שעושים ניסים, מתפעלים מהניסים שהם עושים, כן? למה? כאילו, הוא לא ציפה מלבד שזה יקרה. זה קורה באופן פתאומי, בזכות זה, מברך, מזה, וקורה פעולה. כמו שמסופר על בבא סאלי, שהוא הקים את הנכה. איזה היה? אתם זוכרים? ג'ימי מקייטן היה, שהיה נער. הקים אותו מכיסא גלגלים, בבא סאלי התרגש בעצמו וברך, ברוך המקדש שמו ברבים. כן, אבל עשה איתו תנאי, אתה צריך לשמור תורה ומצוות, רק בזכות זה אתה תהיה בריא, ואם לא, אז לא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן, זהו היה. כן. ואז זה אומר תנו לכם מופת, שצדיק עושה נס, הוא מתפעל בעצמו מהנס שהוא עושה. זה לא דבר מובן מאליו, מה שאין כן זהו לכם מופת, אבל אנחנו לא מתפעלים מהמופתים שלנו, הכל אותו דבר. עכשיו מה עשה? אז לקח את המקל שלו, זרק אותו לרצפה, ואז מטה אהרון בלע את מטותם. אמר הקדוש ברוך הוא יחזור המקל לבריאתו ויבלע את מטותם. ויבלע מה? יש אומרים את מטותם ויש אומרים את עניניהם. שתי נסחות בזוהר, שתי דירות וגם במדרש רבה. יש הסבר נפלא למה זה חזר להיות מקל ואז בלע את התנינים. למה צריך להיות מקל? שאולי כמו מה? שתנין בולע. מה הטעם? התנין בולע זה ניחה קצת, כן? אבל בכל זאת תנין בולע את כולם. אבל אומר מטה אהרון את מטותם, שהמטה יהיה בזה הרגשה שזה מטה אהרון, מטה משה, שיש איזה היכר. המקלות שלהם היה מקלות מסגנון אחר, והמקל של משה
אהרון היו חקקים עליו שמות הקודש, מקל מיוחד היה. ולכן, כדי שיהיה ניכר שזה שלו ולא שלהם, יגידו אחר כך, לא, תלין שלנו בעלה, מקל שלנו בעלה, לך תתווכח איתם. לכן אומר לך, מתי אהרון את מתותם, שזה מתי מיוחד שיהיה ניכר. ככה יש פה בספר אוזניים לתורה, ככה מפרש. טוב, בהמשך, ואמר השם אל משה, כבד לב פרעה, מעין ישלח טעם. מה זה כבד לב פרעה? מה כבד כועס? אומר המדרש רבה, אף ליבו של זה נעשה כבד. כן? אומר הגמרא, כן, זאת אומרת ככה, כבד הוא כועס. הוא, הלב שלו הפך להיות כבד, פירושו שהוא הפך להיות כעסן. ולכן, בגלל שהוא כועס, אין עם מי לדבר, כן? וזה גמרא במסכת, אתה מספר מאיר פה, מה גמרא במסכת גיטין, דף סמכתת, שאם ידם יוצא לו דם, מקי דם, אם זה מהלב, אז זה לא נורא. אם זה מהפה, אז זה לא נורא. אבל אם זה מהכבד, אין לו תקנה, כן? זה מכת דם שבא מהכבד, אין לו תקנה. וזהו, כבד לב פרעה. כן, כבד מתפורר, לא עלינו. כן, כן, ידעו. צהבת, רבינו. ידוע. כבד לפרעה לשם הרחם. כן. זהו. ואז אומר, כבד לפרעה. עוד פירוש יש בזה, כבד לפרעה. בשר, כמה שאתה מבשל אותו, נהיה רך יותר. כבד, כמה שאתה מבשל אותו, מצטמק, הולך ומניעה יותר קשה. וזהו גם פה. לא תחשוב על ידי האותות והמופתים שאנחנו נעשה לו במצרים, על ידי זה הוא יתרקח. אמר לך, לא יתרקח ולא כלום, אלא ילך ויהיה יותר קשה, כמו כבד. וסבא היה מביא פה סיפור מעניין, שתוספות על התורה מביא את הסיפור. ויש בזה ראיה הלכתית גדולה מאוד לעניין הזה. אומר, מה עשה שהיה? כך היה המלך של החיות, מי זה אריה? עשה אספה, אמר, מה צריך להיות שיש מלך בלי כסף, בלי אוצר? זה שווה משהו? לא שמענו, איזה מין מלך? מלך בלי כסף לא שווה כלום. אומר, איך ייתכן שאריה מלך החיות ואין לו כסף? אמרו לו, מה הפתרון? אמר, אני צריך כסף, מה נעשה? אז בא השועל, אמר, אנחנו נעשה מיסים. כל מי שנכנס ליער לטרוף, יצטרך לשלם מכס למלך. ואז, ככה, הקופה תתמלא ויהיה מה לגנוב. וככה, כן, וככה עשו. אמרו, מי זה שיעמוד וישים אותו אחראי על האוצר ולאסוף כסף ולא יגנוב? אמרו, שם את החמור, הוא אומר, כשמו כן, הוא חמור, לא מבין עניין, ואפילו לגנוב לא יודע. טוב, שמו אותו ועשה את מלאכתו נאמנה. כל מי שבא ליער צריך לשלם מיסים. בא המלך לראות את העניינים, כן, ואז... בא החמור, אומר לו, אדוני, לאריה, מלך החיות, אני רוצה לשלם מס, אי אפשר לכנס פה. הוא אומר לו, מה אתה, חצוף, אני המלך. אומר לו, זה חוק, מדינת חוק, אין לי מי לדבר, יש לך אישור ביד, אין לך אישור ביד, כמו שכל היום המשטרות עושים לנו, מה שאתה מספר סיפורים, לא מעניין אותנו, אם אין לך אישור ביד. ואז, אריה כעס עליו מאוד, טרף אותו, הרג אותו. ואז קרא לשועל, היועץ, אמר לו, תראה, פחות נאכל איזה ארוחת טעימה, תוותר לי פה את הנתחים, את הראש ואת הפדר, ואני עוד מעט יבוא לאכול. ואז השועל חתך לו את כל החתיכות, אבל מה? ראה את הלב עובד עדיין, אתם יודעים, כן? הלב עדיין היה חי, דבר כזה, זה קצת נדיר. ושועל ככה לא יכל להתאפק, אכל את הלב. סידר לו את כל החתיכות, בא אריה, אומר לו, איפה הלב? החתיכה הטובה? הוא אומר לו, אין לו לב, לא היה לו לב. הוא אומר לו, איזה סיפורים אתה מספר, איך הוא חי בלי לב? הוא אומר לו, אם היה לו לב, הוא היה ככה עושה לך, מלך, עוצר אותו וככה לעשות לו. הוא אומר לו, אתה גנבת את זה, מספר סיפורים פה. אמר לו, לא, תראה את הכבד שלו גדול, הנה הכבד, זה הלב שלו נכנס לתוך הכבד, נבלע, אתה רואה הכבד גדול, תאכל את הכבד ותטעם טעם של לב. וקיבל את זה אריה. סיפור נשמע מוזר, נכון? וככה אומר גם, כבד לב פרעה, פירושו, הלב של פרעה נעלם. לא אכפת לו שעם שלו סובל, לא אכפת לו שעם כולם במצוקה, הוא את שלו ממשיך, כבד לב פרעה, הלב נכנס לכבד. זה נשמע ממש מוזר ביותר.
אבל זה שאלה הלכתית גדולה בדבר הזה. שחטו עוף תרנגול ולא מצאו לו לב. תרנגול חי, רגיל. שחטו אותו ולא מצאו לו לב. מה הדין שהתרנגול הזה, כשר או טרף? שאלה הלכתית. על זה נתפס ספר חכם צבי. החכם צבי מקל בזה. הוא רצה, מה זה אדם מוציא ספר תשובות? הוא רצה להוציא את התשובה הזאת. מה אתה מוציא תשובה אחת? הוציא לך ספר מלא תשובות בשביל התשובה הזאת. הוא מקל בזה החכם צבי ואומר שזה בסדר גמור. הרבי רבי יונתן אייבשיץ חלק עליו ואמר שזה טרף וזה אסור לאכול דבר כזה. זה בספר קראתי ופלתי בסימן מ' מחמיר בזה. והיעבץ בנו של החכם צבי, זה הפולמוס המחלוקת בין החכם צבי לזה, התחיל בין היעבץ לרבי יונתן התחיל מזה. והוא לא שם לב היעבץ והוא יוצא נגד רבי יונתן והוא מחמיר גם כן. היעבץ מחמיר גם נגד אבא שלו בלי לשים לב. מה אתה אומר? גם הבן איש חי מדבר בזה בפרשת הזריע אות א' ומחמיר בזה, ושכך כתב ברב פעלים. אבל היום אנחנו יודעים שחכם צבי צדק וזה קשר. הנה ראיה מתוספות, ויש דבר כזה שזו הלב הולך למקום אחר, וזה תשובות מערך אור זרוע מפורש. כך כתב מערך אור זרוע, שאם אין לו לב, זה כנראה נמצא בכבד ואין מה לחשוש. וככה גם יש ביפי עומר חלק י' סימן נונחת על רב פעלים בתחילת חלק ד' להשיג עליו שזה קשר. זאת אומרת יש לב. יש לב, הוא פשוט עובד דרך מקום אחר. בדקת את זה היום שחטים בזה? לא, לא, זה מקרה נדיר מאוד. אני... אף פעם לא אגיד. כן, זה נדיר, זה מקרה נדיר. התחול נעלם לפעמים. התחול זה כתוב מפורש. כן, זה רואים. זה רואים שהוא נעלם פנימה. זה כתוב מפורש. על המרה והתחול, איפה, אם זה, אז תואמים את זה. המרה גם נה. אז תואמים את זה. זה שהתירו לטעום, מתאמת, אפילו שזה טרף, ספק כשר, ספק לא, מותר לטעום לראות אם זה המרה או לא. זה כתוב מפורש בהלכות טעימה, שתואמים את המרה. כן. כן. אז זה ממשיך ואומר... אז זהו, כבד לב פרעה. אז רואים, כאילו נשמע מתוספות סיפורים, אבל מהתוספות הזה ראיה גדולה להלכה, שיש דבר כזה שהלב הולך למקום אחר. טוב? ואז עם ישראל השאירו ממכת, התחיל מכת דם, ועם ישראל השאירו לבד ממכת דם. כן? גם ממכת דם, אבל גם משאלה אישה משכנתה מגרת ביתה. המרזוק חושב שזה כאילו סותר. החתם סופר אומר, זה לא סותר. וכן, בכסף לקחו מהם עכשיו. חפצים לקחו מהם משאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה. כן? טוב, אחר כך היה מחרה מכת דם, מכת צפרדעה. יש שיטה כאן מעניינת בחזקוני, שאומר שבמכת דם... הדגה אשר במאיור תמות. למה הדגים צריכים למות? מה הם צריכים לקבל עונש? בגלל שהם אכלו את התינוקות של עם ישראל. בגלל שהם אכלו ונהנו מהעסקה הזאת, לכן הם היו צריכים למות. עכשיו יש פירוש מעניין שהדג אדם הפך להיות רק לזמן קצר כדי שהדגים ימותו. ככה חזקוני לומד. זה ממש חידוש גדול. אומר, והפכו כל המים שבאיור לדם, והדגה שבאיור מתה, והיוואש היור, ולא יכלו לשתות מים מהיור. למה לא יכלו? בגלל הדגים שמתו והיוואש היור. אבל האדם היה לשעה קלה. חידוש גדול מאוד. פשט הדברים שהיו שותים מכוס אחד, וחצי דם, ודם מצד אחד, ומים מצד שני, אז יהודי וגוי, משמע שזה כל רגע ורגע היה הופך להיות דם. כי כתוב, אסור ליהנות ממעשה ניסים. אז איך עם ישראל התעשרו ממכת דם? אלא על כוחך זה המים, וכל רגע ורגע זה הופך להיות דם. לכן זה לא נקרא מעשה ניסים. זה דם באמת, זה מים באמת. ברגע שהוא משלם כסף, זה נשאר מים ולא הופך להיות דם. הפוך, משאיר אותו בטבע הטבעי שלו. וזה הראיה הגדולה לזה. המים אשר ביאור הפך להיות דם. מה זה אשר ביאור? כי החלק... היאור זה חלק מהדלתא. הדלתא מתחיל מאפריקה ואתיופיה, והוא נשפך עד ים סוף, והוא עובר דרך מצרים. במצרים הוא נקרא יאור, אבל זה נחל ענק, הוא הנחל הכי גדול בכדור הארץ, רואים אותו אפילו מהחלל, כן? כל מצרים
בתמונות מהחלל רואים את הדלתא, זה נחל ענק, הכי גדול בכדור הארץ. חלק ממנו זה היאור. עכשיו, לפני שהוא מגיע ליאור זה המים. כשזה נכנס ליאור זה הפך להיות דם, וכשזה יצא ממצרים לא נשפך דם לים סוף, זה חזר להיות מים בחזרה. וזה הכפל הלשון פה, המים אשר ביאור לדם. ללמדך דווקא המים שביאור, אבל... לפני ואחרי לא, מה ההסבר? ההסבר הוא כל רגע ורגע שזה היה במצרים זה הופך להיות דם. כשזה יוצא מחלל שמצרים זה הופך להיות בחזרה מים. וגם אצל יהודי זה מים. זה מים בעיקרון, כל רגע ורגע זה היה נס, זה היה הופך להיות דם. זה היה נס תמידי שבעה ימים. וכמו שאומר זוהר הקדוש, טוב תשתה דם, מגעיל, מגעיל, תשתה, מעשן מה לשתות שותי מגעיל. שים סוכר בדם, מה קרה כלום? אומר לך הזוהר, מי שהיה שותה את הדם הזה, היה מתפוצץ לו הבטן. זה היה מלא חיידקים, עניינים, לא היה נשאר חי. זה לא שהיה אפשרות לשתות את זה. לא היה אפשרות. ופרו כמובן לא שומע, ואז שולח לו את מכת צפרדע. כן? במכת צפרדע אני נוגף את כל, כן? את כל גבולך בצפרדעים. ושרץ היאור, אמר הקדוש ברוך הוא לפרו, אתה אמרת לי יורי, אני אראה לך אם הוא שלי או שלך. מכתי ממני תבוא עליו. זה היה מכת דם. ואחר כך הוא יעלה לך צפרדעים. כמו שגזרתי המים בתחילה ואמרתי שצום מים שרץ נפש חיה, ועשית צבועי, גם אני צווה על היאור, שיעשה גזרתי ויוציא עכשיו צפרדעים. כן? אז אם כן, כאן אנחנו רואים מצד אחד במכה הקודמת, מכת דם, רואים שהקדוש ברוך הוא מכה את האלוה שלו. פעם השנייה, מראה שהאלוה שלו נשמע להוראות הבורא. הוא מצווה את היאור, תשרי צפרדעים. תוציא צפרדעים והוא מקיים את הציווי. ככה מפרש המלבים את השינוי במכה שכאן המדרש רוצה להגיד לנו. כן? עכשיו אומר, ותל צפרדע, תנא רבי עקיבא אומר, צפרדע אחת הייתה והשריצה ומילאה את מצרים. יש בזוהר הקדוש אומר, שכל מצרי שהיה רוצה להרוג צפרדע, היה כל מכה שש צפרדעים יוצאים. שישה בקרס אחד. כל מכה עוד שש. כן? ככה. אז זהו. עכשיו אם כן, כאן הסטייפלר עליו השלום אומר, מאחרי שהם ראו שהצפרדע הזאת מוציאה הרבה הרבה נהלים נהלים, למה המשיכו להקות אותה? תפסיק. אתה רואה שזה גורם צרות? תפסיק. מה אתה עושה? אומר, זה כלל גדול על העניין של מידת הכעס. אדם שיש לו מידת הכעס, הוא לא מתחשב בתוצאות, הוא את הנקמה שלו רוצה לעשות. עלתה פה צפרדע, יאללה, עוד רוב, מקים אותה ומקים אותה. אומר, אתה רואה מה יוצא? רגע, אבל אני חייב לגמור איתה. זה לא ייתכן. כי לא, מידת הכעס, זה אדם שנכנס למידת הכעס, אז הוא לא עובד בשפיות לגמרי. ורוצה להשיב מנה הטפיים, בלי שום שכל והיגיון. כן, מה אומר? מצד שני, מבחינה פסיכולוגית, בן אדם שכועס, הוא צריך לפרוק את הכעס שלו. אם הוא לא יפרוק את הכעס, הוא פשוט אוכל את עצמו. הוא אוכל את הלב עם זה. אבל ברגע שהוא פה, אז הוא... נכון, שילך לעצור קצת של 100 מטר. לא יודע באיזשהו צורה. שילך... אוקיי. תגיד, כאן... אבל ברגע צריך לפרוק את זה באיזשהו... זה לא, הוא לא צריך להגיע לזה, זאת אומרת ככה, אדם צריך, קודם כל יש ספרים על כעס. הכל בא מהגאווה. ראשית גויים המלא, כל המידות רעות. מה? יותר מדי, כן. תראה, בעיקרון כעס זה לא מידה פשוטה, והיום רוב העולם לקויים בה. כל הבעיות של שלום בית מתחיל מהכעס והגאווה. והחוסר שפיות, והמילים הלא נכונות, והיום יש לך גם מכשירים עם אס-אמסים, חבר לך על הזמן. שמה, מה שהוא לא מצליח לומר בפנים, אז הוא כותב את זה בכתב. ואז לך תחזיר את זה, וזה נשאר כתוב. לא פשוט בכלל המצב. אנשים ממידת... אנשים שבכעס, מכעס הורס את העולם לגמרי. וזה מידה מגונה ביותר שאדם צריך לעבוד עליה. הכעס נברא בעולם לדבר חיובי.
כדי שאדם יכעס, ככה רמב״ם בהלכות דעות מביא, אדם צריך לכעוס, לא להיות כמו מת שאינו מרגיש בכלום, כן? אדם הוא לא מת, הוא חי, הוא אומר כאילו, מה שתעשה לו לא יגיב לך, לא. אבל מה? כעס נברא בעולם שאדם יכעס על עצמו. למשל, פיזית. אדם יש לו כסף, אנחנו מכירים הרבה אנשים כאלה, מאמרים, הולכים קונים בבורסה כל היום. וזה מחלה... אז מה יש לזה רק בבורסה? אוקיי, דוגמה. בורסה זה טוב. זה גם לא טוב. לא מפסיק. זה הרע במהותו. זה שום דבר. זה שמה מאבדים את הכסף, כן? הולך לאופציות שמה ומתחיל לאמר. הוא הפסיד 100,000 שקל, 200,000 שקל. עכשיו ככה, אם הוא יכעס על עצמו מאוד, מאוד מאוד, הוא לא יחזור לזה. אבל אם הוא לא יכעס על עצמו, יגיד לא נורא, שם נתן, שם לקח, ישם השם מבורך. הוא לא יכעס, הוא יחזור על זה עוד הפעם. הוא יאסוף למשך כמה שנים עוד הפעם את ה-100,000 שקל האלה, ויחזור לבורסה. אבל אם הוא כעס על עצמו כעס רציני, ולמד לקח, כמה שהוא יותר יכעס על עצמו, ככה הוא יחזור לזה יותר. מידת הכעס זה מידה חיובית, להעביר ביקורת. מכור. גם להתמכרות יש גבול. זאת אומרת, גם להתמכרות, אם אדם כועס על עצמו על ההתמכרות, והוא אומר לעצמו, תראה לאיפה הגעת לזה, אז הוא יצליח לעצור את ההתמכרות. מידת הכעס זה מידת החרטה שיש בתשובה. זה יותר גרוע מסמים. שם הרעים, כן. קיצור, כן. שם הרעים, כן. בקיצור אנחנו מסכמים, מידת הכעס זה מידת החרטה שיש בתשובה. כמה שיותר חרטה עמוקה, ככה תשובה יותר עמוקה. כעס לא עשוי בשביל להתעצבן על אחרים, לפרוק את זה על אחרים, אלא להעביר ביקורת על עצמו. זה מידת הכעס האמיתית. אנשים לוקחים את זה ומשתמשים בזה בזולת, וזה לא נכון. המידה הזאת בוא נסכם, לא נדבר הרבה. יש כבר הרמב״ם כותב שיש עדות מסוימים ואנשים מתושבי אזור מסוימים שיש להם נטייה אחר מידת הכעס. הוא כותב את זה הרמב״ם. זאת אומרת, יש אנשים שהם נגועים בזה יותר, אבל... בכל זאת, אדם, זה לא הצדקה. אחד אומר לך, אני כועס, למה? כי אני מהעדה הזאת, תהיה לך מה לדבר איתי. זה ככה אני. זה לא נכון. אז נכון שיש לך יותר ניסיון בזה, וכאילו, אבל אתה יכול תמיד לשלוט על עצמך בצורה שאדם, מוח שליט על הלב. והפתרון לדברים האלה, זה ללמוד בספרי מוסר. אני הכרתי בן אדם, היה לי אברך בכולל, כעסן חבל על הזמן. בצורה מיוחדת, הוא אמר לי, כן? אמר לי שהוא יש לו מידת הכעס והוא לא שולט על עצמו וזה בא לו מהבית וכו' וכו'. ואז הוא למד ספרי מוסר ויש ספר נפלא, נקרא ערך אפיים, הדפיסו אותו היום בספר אותיות מרוב, אותיות מרובעות, יפות, ממש, מאיר עיניים. ולמד אותו כל יום ממש 20 דקות. האדם הזה, אתה לא מאמין איך הוא נראה, כמו מלאך. אין כמו בעולם, ממש, אדם שלב, שקט, שולט על עצמו, כי לא כועס אף פעם, נגמר סיפור. זה כמו זה, על ידי לימוד התורה, כמו שרבנו יונה אומר, שאי אפשר לחזור בתשובה בלי לקבוע עיתים. שאדם קובע עיתים באותו דבר או באותו נושא, ככה הוא מצליח לחזור בתשובה. זה כלל גדול בתורה. זה גם פה, מידת הכעס, אדם, זה לא נכון שהוא צריך לפרוק. אז כתוב שצריך לפרוק בעניין של בכי, שלושה לבכי, באבלות, למה? צריך לפרוק. הידי שהוא בוכה הוא מתנחם, לכן יתירו לבכות אפילו בשבת, כן? אם אין אדם אפשרות אחרת, אבל למה? כי זה מרגיע, אבל בכעס זה לא נכון, זה נראה לך שאתה פורק, אתה מרגיל את עצמך לכעוס. אז יצר הרע אומר לך תשובה, אומר לך, זה פורק, אז אתה כועס, אתה אומר, יאללה, ככה אני ארגע. וזה לא נכון, ככה אתה מתרגל לכעוס, ואז זה יקרה עוד הפעם, לא צריך לאכול תלף בפנים, אז צריך ללמוד ספרים של כעס. הפתרון הפשוט הפשוט שכתוב, זה לחכות לעוד שעה, פן היועץ. אומר, הרי יש את הטיפה של המראה, שהיא אמורה לרקח אותו, להרגיע אותו. אומר, עוד שעה אני אכעס, ועוד שעה כבר איך אומרים, זה אחרת לגמרי. זה כלל גדול בתורה, שלכעוס זה לא דבר טוב. מעשה שהיה כך היה, שהסבא שלי הרב אמרם היה, אז אולי קיבל מחלת סוכר בגיל מאוד צעיר, אולי גיל 40 או משהו כזה, סוכר מאוד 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 גבוה.
והרופאים אמרו למשפחה, אמרו להם, תראו, יהיו לו זמנים שלפעמים זה לא הוא. תראו, אותו כועס, מתעצבן, מדבר דברים, אבל זה לא הוא נשלט. זה סוכר, זה כמו שיקור לגמרי. היה אחד הגדולי הדור הקודם, ממש אדם גדול, שהיה לו מחלת סוכר, והוא לא יודע מה קורה איתו. פתאום באמצע 18 הוא היה הולך ללמוד. היו מזמינים אותו לסעודת אירוסין, אומר, אנחנו נמצאים עכשיו במסיבת פורים. בקיצור, היה לא נעים בכלל. זה כמו שיקור, שסוכר גבוה מאוד, הוא מאבד את השפיות. אז הוא אמר להם, תדעו לכם, אם הוא כועס וזה מדי פעם, צריך לקחת את זה ברבון מוגבל, זה לא הוא, זה כאילו אדם אחר. זה הסוכר. למעשה לא קרה אף פעם בחיים דבר כזה. מה היה כן קורה? היינו רואים שלפעמים הוא נושך את השפתיים שלו חזק מאוד. אז היינו מבינים שעכשיו יש לו, כמו שאומרים, את הקריזה הזאת, אבל הוא שולט על עצמו, לא מוציא הגה מהפה. שום מילה, אין, שום, אין מה לדבר. זה אנשים ששלטו על עצמם בכל מצב ובכל מחיר, אפילו מצב רפואי לא יכול להזיז אותו. Okay. זה כוח של הספרי מוסר. כשאתה לומד ספרי מוסר, אתה משריש בעצם הנפש של האדם, שהאדם צריך לדעת שאין דבר כזה לחוס. וזה חידוש גדול מאוד, שראינו בתורה, שאפילו שאדם כעס על דבר חיובי, בא בכלל טעות. כמו משה רבנו. והקצוף משה על פקודי חיל, ואז הוא שכח להגיד להם את הלכות של מה? של הגעלה. וגם כן קצף משה על מי? על הארון שהם אכלו. בקיצור, אפילו משה, זה חידוש. קודם כל, משה רבנו כועס, אז הוא אמר שמותר לכעוס. וכמו שהרמב״ם אומר שעל דבר מצווה מותר לכעוס. רק לא כדאי, אבל מותר. ממשה רבנו לומדים שמותר לכעוס על דבר מצווה ועל חסרון שנעשה. כמו חינוך, חינוך. האם מותר לכעוס על הילד בחינוך? אז מותר. רק רבנו יונה כותב בשערי תשובה בערכות צדיקים שכדאי שרק יראה פנים. אבל מעיקר הדין מותר. מותר לכעוס על ילד בחינוך, אבל יראה פנים זה חומרה, חסידות. על האישה, לחנך את האישה, לא כתוב שיש מצווה לחנך אישה. כן. לא, תראה, אדם נתפס על אנשי, אבל אנשי בתור. אם יש עם מי לדבר. אם אין לי מי לדבר, לא יהיה לך יעזור כלום. כעס לא יעזור. אם תגיד לה בשפה יפה, היא תשמע. אם תכעס, אם לא שומעת בשפה יפה, תכעס, היא תשמע לך? זה לא נראה לי. זה דמיונות, כן? הניסיון מראה שכעס עם אישה זה לא אמור להיות. אישה היא כעסנית בטבע שלה. אישה... טבע של האישה זה חלק מהעניין, זה הורמונים. מה? זמנים, הורמונים. היא לא חיה, היא חיה על הורמונים, וזהו, זה מצב ככה. והגבר, אישה היא גבורה, ואיש חסד. האיש זה חסר. זכר חסדו על יראיו. גם בינה. מה? יש לי אישה גם בינה. אז מה? בינה זה גם בא מהגבורה. אז מה? יש בזה חיובי לפעמים מהגבורה. קו הגבורה יש בו דברים, אבל... רגע. אישה בעיקרון היא נוטה לכעס יותר מהגבר. התפקיד של הגבר בבית זה להרגיע. להרגיע. אבל אם הוא כועס כנגדה, הוא מוסיף אש למדורה, כאילו מוסיף נפט. איך מרגיעים אותה? שחרר כסף, תרגיע. תלוי, לפעמים. טוב, טוב. צריך להגיד. אתה אמורה קודם, מחילה מכבודו. אתה מהדור הקודם. כן. היום מי צריכה לשחרר לך כסף? הבנת? כל בסדר. מה? איך מרגיעים אישה? אז מרגיעים, מדברים. מדברים לאט לאט, כן, את צודקת. וכדומה, ופה ושם, והולכים. אחר כך חוזרים שוב, ועוד הפעם, ועוד הפעם. אז מה נושאת שלו? אין מה לעשות, תן לה להירגע, ולא צריך להוסיף אש למדורה, ונגמר הסיפור. מה עשה שהיה? כך היה. אבא למד בכיתה של הרב בן ציון אבא שאול. שנתיים זכה ללמוד אצלו. הוא אמר להם פעם אחת באמצע השיעור, פתאום אמר להם, למה אנחנו מברכים שלא עשה לי אישה? על מה לה ולמה? הוא אומר, אם בגלל שהם, אנחנו יש לנו את המצוות לימוד התורה, ומצוות עשה שהזמן גרמה ולהם אין, על דקה בחינה, אם באמת היינו לומדים כל הזמן ומנצלים כל רגע ורגע, בשמחה רבה, תברך, שלא עשה לי אישה.
אבל עיקר התביעה של הבן אדם, למה הוא לא למד תורה, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה גדולת שפיכות דמים, ולא ויתר על ביטול תלמוד תורה. אז אם כן, למה ולמה אנחנו מברכים שלא עשה נאישה, זה קטגור נעשה סניגור, מה, מה, מה אתה מדבר בכלל? תראה טוב שתשתוק. ככה שאלה גדולה, נכון? אחר כך הוא סיים ואמר, כן, צריך לברך שלא עשה נאישה. למה? שאין לנו את הפה שלהם. ככה הוא אמר. אומר השם, ככה הוא אמר. שאין לגבר את הפה של האישה. מה הוא רוצה להגיד לבחורים? מה הוא בא ללמד אותם עכשיו הדרכה בשלום בית? מה הוא רוצה ללמד אותם? רוצה ללמד אותם, לפעמים אשתך תכעס, תדבר, השכינה התחילה איתי, עשתה לי, אל תאמין לה. כאילו, קח אותה בערבון מוגבל, ואל תעשה סיפור בכל דבר, וזהו. יש להם פה גדול, זאת אומרת, היא מתלהבת הרבה ומקצינה ותירגע, לא קרה כלום. תדע, לא להיסחף אחריה. זה מה שהוא רוצה להגיד ללמד את התלמידים, נכון? לא בא סתם לקנטר או להגיד משהו. אומר להם, הם צריך לדעת לא ללכת אחרי האישה. זה צריך בעדינות והכל בסדר. אה? פעם זה היה ככה, כן. כן. בקיצור, זה גם אישה, זה לא פשוט להיות אישה. כי אין להם לימוד תורה, והם צריכות כל הזמן לדבר עם זה, מלשון הרע. זה מה זה קשה. אתה יושב לומד, אז אין לך ניסיון בכלל. במקרה הטוב, לומד, לומד, וזהו. אישה שלא אמורה ללמוד, והיא לא לומדת, ויש לה גם טלפון וזה, אז זה בעיה. לך תעמוד בזה, לא לדבר יום שלם, ולא לדבר שום לשון הרע. זה ניסיון קשה, זה מאוד קשה. כן. היום, היום דברים הם אלופים בדיבור. כן. כן, כמובן במקובלים שאדם יש לו מניין מילים שהוא יכול לדבר אותם, ברגע שנגמר לו המניין מילים הוא מת, ולכן נשים מתות לפני הגברים, היום המקובלים אומרים את זה, יש פסוק אפילו מפורש על זה, וכתוב שהיום, לכן היום גברים מתים לפני אנשים, היום מקובלים כותבים את זה, אני לא זוכר איפה, זה כתוב מפורש, והיום נשים לכן היום מאריכות ימים יותר מגברים, כי גברים היום מדברים יותר. גומרים את הסכום מילים יותר מהר. וזה אומרים בדרך כלל הצעה, ואברהם ושרה זקנים באים בימים. איך שרה הייתה זקנה? איך אישה מתה מוקדם? חדל להיות לשרה רק אנשים. היא לא הייתה מדברת הרבה כמו כל אנשים, אלא שתקנית, ולכן העריך הימים. כן? טוב, אז זה אומר, זה נחזור לעניינים, זה מידת הכעס. מידת הכעס, מידה מגונה, צריך להתרחק ממנה. כמתחווה קשת, אפילו פעם בחצי שנה אסור לחוס, אין דבר כזה. פעם אחד אמר לי שהוא היה בבית שלו, ככה היה נוהגים שם, מדברים בקול, צועקים, בעניינים. הוא פעם היה פה בשיעור אצל אבא, והוא אמר שבערב שבת צריך אדם להיזהר בשלום בית, ומזיקים נבראו בערב שבת בין השמשות. אז הוא אמר פתגם. הוא אמר, מה אתה חושב? שהבית שלך זה מחנה יהודה, שאתה צועק פה בבסטה, מה שאתה רואה לך? מה זה לצעוק בבית? זהו, כך הוא אמר. אותו אדם אמר לי, מאז יפה לי הסימון, שאני מתנהג לא נורמלי, מה אני צועק בבית? מאז הפסקתי לצעוק, כן? מפתגם כזה, הוא פשוט המחיש לו, מה אתה חושב? שבית זה שוק, זה פה צועקים? לא צועקים בבית, לא אמור להיות. כן. זה עבודת המידות, איך אדם שירגיל את עצמו, ירגיע לזה. אם אדם שוב, תודה רבה, אם אדם שוב יכעס על עצמו ויתבייש מעצמו, הוא יתקן את המידות שלו. אם הוא לא יתבייש מעצמו, אם אדם יחשוב על עצמו, פעם אחת כעס בבית צעק, יתבייש מעצמו, תראה מה עשית, איך התנהגת, זה לא יפה. אם הוא יכעס על עצמו כמו שצריך ויעביר ביקורת על עצמו, זה לחזור אף פעם. בזה שהוא מצדיק את עצמו ואומר, כן, זה בסדר, אולי זה קצת לא היה בסדר, אבל מה, הם ודאי לא בסדר, והייתי צריך לעשות את זה. כל מיני תירוצים, זה ימשיך, וימשיך עם זה דרכם כסל עמו. זה לא צורה של חיים, לא צורה של בן אדם. אדם צריך לדעת שלא כועסים. ויש דרך לטפל בכל דבר. כעס זה הדבר, הטיפול היחיד, האחרון שאפשר לטפל בו. בכעס לא מטפלים ולא עושים שום דבר. כן? עוד יש לנו, באחרי מכת הצפרדיה, בא פרעה ואומר, ועשם עלי רק את המוות הזה, אמר לו, מתי למחר? כן? זה, הוא חשב פרעה, שמשה רבנו הוא שחקן.
הוא יודע שהמכה הזאת היא הולכת לצאת, ואז הוא בא אליו בדיוק לפני שזה הולך לצאת, הוא אומר לו, אתה רוצה לנצח את המכה? כמו שהגמרא אומרת, על מי? על העבודה זרה. הגמרא במסכת העבודה זרה אומרת, שחולאים רעים ונאמנים, הקדוש ברוך הוא משביע את החולאים, מתי יעבור ומתי ייצאו. משביע אותם. ובאה עבודה זרה, באים לבן אדם, לפני שזה צריך לצאת, אומר לו, אם אחר אתה תבוא, תקריב קורבן לה אצל העבודה זרה, אתה תהיה בריא. לא, הוא קם בבוקר, מקריב קורבן עבודה זרה, נהיה בריא. אומרת הגמרא, אנחנו רואים אנשים משבורים, הולכים לבית העבודה זרה וחוזרים שלמים. אומרת הגמרא, חולאים רעים ונאמנים, גם אם הוא לא היה הולך, זה היה קורה. כן? זה ככה הגמרא דורשת. אומר, גם פה חשד פרעה במשה שהוא כזה. הוא יודע מתי המכה צריכה לבוא, ללכת. הוא לא משחק אותה, הבא אומר לו, אתה רוצה להצליח את המכה? הרי גם בלי זה זה יצא. אז אמר לו, למחר. אומר לו, זה שם עליי רק את המוות הזה, לא לו חיים. זה היה בשבילהם מוות. אבל אומר לו, בשביל לראות אם פרעה צודק או לא, אמר לו, רק מחר, לא היום. רק אמר לו, למחר, בשביל זה. אמר לו, כדבריך, למען תדע, כי אין כדון אלוהינו. זה טוב, שתאכל אותה עוד קצת, זה ממש חיוני. כן? ואז אחר כך... כן. ישראל, מה, לא לעובדה עבודה זרה, אפילו לא עבודה זרה. זוהר הקדוש מעריך שישראל ירדו לממתת שערי תאומה, כולל עבודה זרה, אבל בברית לא פגמו. ישראל במצרים לא פגמו בברית, וזה, בזכות זה, יצאו ממצרים. עם כל מה שהם ירדו לממתת שערי תאומה, זה לא הגיע. זה המעלה הגדולה שהייתה להם, ולכן הגעלו ממצרים. וזה ההסבר בפרשה הקודמת, למה הקדוש ברוך הוא... שאלות טובות השואל, איזה יופי. לא דיברנו על זה, אה? זה לכן הקדוש ברוך הוא תופס את משה רבנו, לא המלאך, תופס את משה במלון על הברית, נכון? על הברית של הבן שלו. מה אתה תופס אותו עכשיו? הרי הוא עושה כמו נמצא פטור מהמצווה, כמו דיברנו על זה, וזה, מה הסיפור? מה? אלא כל הגאולה זה בזכות הברית. לא ייתכן שמשה גואלן של ישראל יהיה לו חסרון בעניין הזה שהוא לא מעלה את בנו. לכן תפס אותו דווקא על הדבר הזה. כן קטגור נעשה סניגור. ולכן כתוב, מי שלא רצה לצאת ממצרים לא נגאל. אפילו עובדי עבודה זרה יצאו ממצרים. אבל מי שלא רצה לצאת לא יצא. נשאל את השאלה, מה זה כזה חץ גדול? הוא לא רוצה לצאת. מה, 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 איזה עבירה זאת? תרי"ג מצוות, ש"ס לא תעשה. כתוב באיזה מקום, הוא לא רוצה לצאת. לא יודע, נוח לו שם או מה, מצאת יישוב ארץ ישראל. מה, מה אתה רוצה ממנו? מה כל כך החטא גדול יותר מעבודה זרה? מסביר הרב הגדול הרגות שובר, אומר, ההסבר הוא, בגלל שאין קטגור נעשה סניגור. כל הזכות שישראל יצאו ממצרים, בגלל השאיפה שלהם לצאת. על רצון לצאת, זה היה הגאולה שלהם. ולכן, בזה שהוא לא רוצה לצאת, אין לו את הזכות לצאת. זה לא שזה חטא, אבל זה אין לו את הזכות לצאת. ולכן גם כתוב, כל מי שלא מתאבל על ירושלים, לא זוכה ורואה בשמחתה, שזו עבירה מאוד חמורה. לא יקום בתחילת המתים, לא יזכה לראות בשמחתה. מה? איזה עבירה? הוא לא מתאבל על ירושלים. מה? מה לא מתאבל? ומה זה לא מתאבל? מה מתאבל? הוא מבסוט, יש לנו מדינה, אנחנו מסודרים. מה אתה רוצה שאני אבכה כל היום? מה? מה אתה רוצה שאני אבכה כל היום? כן, צער השכינה. כל יום יש תיקון חצות, ואתה צריך לדעת שיש צער השכינה. לא פשוט. המצב... לא בתשכון. כן, הצמח זה צפות לגאולה. תשכון והצמח צריך צפות לגאולה. וזה שואלים את האדם ביום הדין. ציפית על הישועה? והאריז"ל אומר, צריך בצמח לכוון, שזה ישאלו אותו, ציפית לישוע, אנחנו מחכים שיבוא המשיח והקדוש ברוך הוא יגאל כבר, והצרות שיש לעם ישראל, כל מה שיש צרות בעולם, זה רק להזכיר לנו שיש מושג כזה, צער השכינה. צער השכינה זה דבר שאי אפשר להבין אותו אף פעם. וזה היה בבא מאיר עליו השלום לקראת מותו, סיפר לי הנכד שלו, הרב שלמה פינטו, הוא היה ילד בן 10 בערך, הוא אמר לי, הוא גדל בבית שלו, של בבא מאיר, אמא שלו סעדה אותו והייתה איתו בסוף ימיו. והוא היה, או שהוא היה שמח לגמרי ועובד את השם ממש בשמחה גדולה, או שהוא היה בצער גדול לגלות השכינה, ואפילו היה מקלל את עצמו כל הזמן, ואומר לקדוש ברוך הוא שיקח אותו והוא לא יכול לסבול את זה יותר. והוא היה, מה זה בוכה על צער השכינה? בצער היום, הוא אומר, בתור ילד לא הבנתי מה קורה פה. הוא אומר, זה היה צער אימים, איך יש צער לשכינה? משהו, משהו.
בצורה מיוחדת. וסיפר, היה סיפור עם רבי אלעזר. רבי אלעזר אבו חצירא פעם פגש את השמש של הבבא סאלי במרוקו. ואמר לו, תספר לנו סיפור שאף אחד לא יודע. סיפור שרק אתה יודע. אמר לו, אני לא יכול לספר, כי בבא סאלי אמר לי שאם הוא יספר את זה, הוא ימות. שלא יספר את זה. הוא אמר לו, הרב אלעזר, אין לך מה לפחד. כל זה בחייו. אבל אחר מותו זה מצווה לספר בשבח הצדיק, ואין לך מה לפחד לספר אותו. תספר. אז הוא אמר לו, פעם אהתו הלך איתו לבית הקברות, יחד. ואז ביקש בבא סאלי מהקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה לדעת מה זה צער השכינה. הוא אומר, במקום נפתח בור, מלא שרצים ורומסים ועניינים, כל מיני חיות רעות בבור הזה. ובבא סאלי קפץ לתוך הבור הזה, והם היו נושכים אותו, והוא צועק, צועק, וככה, שעה שלמה. ככה, בתוך הבור. כולו זף דם, בראש, בכל הכיוונים, צועק, צורח, וככה, בתוך הבור, שעה שלמה. אחרי שעה שלמה, נגמר הסיפור, כאילו לא קרה כלום, אין בור, אין חיות, אין כלום. וככה, בבא סאלי היה כולו זף דם, אומר, רק יצאו מהבית כברות, כאילו לא קרה כלום, והוא לא פצוע, ואין לו שום דם ושום דבר. הוא השביע את השמה שלו, שלא יספר את זה לאף אחד. אוקיי, זה סיפור שהיה. כל הצדיקים, כל הטיפ, הטיפ של הצדיקים זה צער השכינה. צער השכינה... אנחנו לא יודעים מה זה. אנחנו אף פעם לא נדע. לא יודעים מה זה בית מקדש. רק מי שהיה בבית מקדש. פעם לא נדע. אנחנו יכולים לדמיין איך היקב בבית מקדש, איזה קדושה הייתה שם. אנחנו יכולים גם לדמיין. אבל לדעת באמת, אנחנו לא יכולים. אתה יכול לדמיין מה סבות שלך היו זה כפרות זה. פעם הרבי הרייץ אמר, אתם לא ראיתם אפילו מה זה יהודי אמיתי. כך הוא אמר עליו, שהוא ראה את הדורות הקודמים. אנחנו ירדנו, אבל יש צער השכינה, זה דבר שאי אפשר לסבול אותו ואי אפשר להבין אותו. וזה גם כן יש בפעמיים, זה חוזר על עצמו. בגילוי הגדול של מרן שהיה לו בליל שענה בליל שבועות, שם הוא אומר לו, אם היית יודע כמה צער יש לשכינה, לא היית מעלה חיוך בימיך. ועוד הפעם זה חוזר על עצמו, בשוט פרשת מרדכי. לרב מרדכי בנט, הוא זכה לפתק שירד לו מהשמיים, וזה נתפס בתשובות שלו. שוט פרשת מרדכי, יש שם בהתחלה דף שלם, עמוד שלם, פתק שירד לו מהשמיים. וגם שם זה חוזר על עצמו ואומרים לו, אם היית יודע כמה גדול צער השכינה, לא היית יכול לחייך בימיך. לא היית יכול לצחוק פעם אחת. זה דבר שהוא בלתי נסבל, וכל זה אנחנו גורמים את זה, וכל אחד שעושה עבירה ולו קטנה, זה גורם להוסיף צער השכינה, והמצב הוא לא פשוט בכלל. ולזה אנחנו צריכים כל הזמן להצטער על צער השכינה. בזה שאנחנו מצטערים בצער השכינה, גורמים שיש שמחה לשכינה. זה מוריד מהצער של השכינה. כמו להבדיל, שהאבא של הבן אדם מת, מה אומרים? הרי אני כפרת משכבו, למה יש אבילות שנה שלמה? פשימה, משעמים לבן אדם, מה קרה? אומר לך שעל ידי זה שהוא מקבל על עצמו איסורים והוא מתאבל, זה מוריד מהאיסורים של האבא שלו למעלה. ככה זה עובד. כאילו זה מתחלק. ככה כביכול גם אנחנו. וזה שאנחנו מצטערים בצער השכינה זה דבר גדול. לכן המעלה של תיקון חצות היא מעלה גדולה. כשאדם עושה תיקון חצות מכל הלב בשברון, אין לך מושג עד כמה זה מעלה, האריז"ל כותב, שאין אפשרות לאדם לזכך את המוח והלב שלו כמו אבלות על החורבן. בזה שאדם מתאבל על החורבן, הוא מזדכך בצורה מיוחדת. הוא הופך להיות עם לב חדש ואדם רוחני כמה שיותר, על ידי זה שהוא מתאבל על החורבן ועל המקדש, כן? היום לא צריך הרבה, כן? המצב כל כך קטסטרופה, המצב לא נורמלי בכלל. איך נעקרו תלמודי תורה מישראל, איך רוב החינוך הוא חינוך ממלכתי, בטבחתי, לגמרי. מחנכים אותם בצורה כמו גויים, יותר גרוע מגויים, לכל דבר, ממש. בלי סממן יהודי כמעט, ממש. וגודלים לך דורות שלמים כבר, אנחנו 70 שנה מדינת ישראל, והם עקרו את התורה, עקרו תלמודי תורה, נעקרו תינוקות של בית רבה, נעקרו לגמרי בצורה איומה. ומה עשתה הקורונה האחרונה? הגדילה לעשות. כמה? 26% רשמית מהבחורי ישיבה נשרו לגמרי מהלימודים. לא הלכו לישיבה פחות טובה או משהו. לא חזרו.
לגמרי, ועם כל המכשירים והעניינים, התרסקו. מה שהצבא לא עשה 70 שנה לחרדים, הקורונה עשתה. ומה תדבר על הבנות? מה הולך שם? המומחים לחינוך אומרים יותר גרוע מהבנים. משנה שלמה לא הלכו לבית ספר, זה עשה את הדברים שלו. זה מה השם של החיזר? מה? זה מה השם של החיזר? שנחזור בתשובה. זה כן, זה על כוחך של כדי להלחיץ אותנו להביא את המשיח. זה מניח. זה באמת שאלת השאלות. כאן אתה תופס באמת שאלה. וכבר שאל אותי את זה אדם לא דתי, זה רוסי אפילו, שהוא היה גר בגילו. והיה פעם יריות, זוכר? בג'אלה היה יריות. ואז היה ממש מצב קשה, יריות בגילו, יורים בבתים של אנשים. ואז הנהג מונית אומר לי, מה קורה פה? מה יהיה? מה השם רוצה? אמרת לו, השם רוצה שיחזרו בתשובה. אז הוא אמר לי, בראש הפשוט שלו, אמר לו, אם את זה הוא רוצה, יש לו בעיה. כאילו, מה אתה רוצה מהאנשים? מה? יש לו יריות בבית, הוא יחזור בתשובה עכשיו? זה מה אתה אומר גם, במילים אחרות. אומר, מה הביא לך קורונה כדי לחזור בתשובה? אומר, אני יותר גרוע, איזה לחזור בתשובה. זה באמת, באמת, התבררו והתלבנו רבים. אדם צריך לתפוס את המשקפיים הנכונות ולהסתכל על התמונה נכון. גם כשהיה שואה שמשמור, ולא, ממש, לא, תקום פעמיים צרה, אז גם היה צריך לתפוס את המשקפיים הנכונות, היו אנשים שנהיה יותר גרוע, רוב האנשים אולי אפילו. הרבה מאוד פקרו ונהיה להם מצב יותר גרוע. צריך לדעת לתפוס את המשקפיים הנכונות ולקחת את זה לכיוון הנכון. כאן כבר 3,700 אנשים מתו. כל אחד ואחד מאיתנו מכיר כמה אנשים... מה? כבר עבר. אם זה היה אתמול 700 אז אני לא מאוד כאן. אה? לא פשוט. לא משנה, כל אחד מאיתנו מכיר כבר כמה אנשים מסביבו שכבר היו פעם. וזה קורה מאוד מהר, וזה קורה ככה, ולא פשוט, וכמעט ולא מתאבלים, כאילו, זה כל כך הרבה אנשים מתים, כמו שכתוב בחורבן השם מרהם, שלא מתאבלים, כמו שאמר יחזקאל, אמר לו הנביא, שלקח לו את מחמד עיניו תשתו, ולא יתאבל, למה? להגיד לעם שכל כך הרבה מתים יהיו, שלא יתאבלו. זה כל כך מצב קשה. זה כתוב שם בחורבן הבית, זה היה בשואה, זה היה בשואה, זה פשוט. כמו מוסאי, עשרות אם לא מאות אנשים, למענו, הכל סגור. לא פותחים משהו בעברו. עכשיו תגיד לי, הדבר הזה, בן אדם בא לבית שלו, כל אחד מקבל פוטנציאליות, נביא, הכל סגור. לא בסדר, למה עושים את זה? מפחדים מהמשטרה, מה תעשה? כן. קיצור המצב, אתה לא יודע מכל הכיוונים מה אתה עושה, כן? זוגרים לנו את הבתי כנסת, בתי לימוד, בסדר, אתה יכול להיות אתם צודקים ולא צודקים, אנחנו לא פה באים להחליט, לא אמרתי לאף אחד לבוא ולא לבוא, זה אחריות. כל אחד לוקח את האחריות על עצמו ולעניין הזה, אבל גם לשבת בבית ולא ללמוד שנה שלמה, זה גם מטומטם. מה? אין אנשים לא יכולים. אי אפשר להיות ככה וזהו. כן. אין לי בעיה, אז למה לסופר הוא הולך? באושר עד וסופר? המצב קשה. בקיצור, המצב קשה, אנחנו צריכים לחזור בתשובה מהר. קדוש ברוך הוא מהדק לנו את החגורה, זה אומר שובו ואשוע עליכם, כן? מכריח אותנו לחזור בתשובה. תראה, עם כל המודרניה וכל המדע וכל זה, מי חלם שנגיע לימים כאלה? מי חלם על זה? ימים החשוכים, נכון, נכון, במידה מסוימת, בגדול. אין ספק שחרדים צריכים לחזור בתשובה יותר מהחילונים. אדם שהוא לא דתי, עם כל המצב הרוחני הירוד שהוא לא... הוא במצב של תינוק שנשבע וחוסר מידע. החוסר מידע הוא כמו שאומרים קלף די חזק. אפילו הם בגדר של תינוקות שנשבו כמעט בטוח, קשה מאוד להגיד שלא. אבל ממש רחוק מאוד. אבל אנחנו, מי שזכה ללמוד, להכיר את השם,
ולא עובד את השם כמו שצריך, זה חסרון עצום. זה ממש, איך אומרים, אם יש כבר נחת לקדוש ברוך הוא ממישהו, אז שהוא יעבוד אותו כמו שצריך, ולא יהיה חס ושלום בגדר, בפיו ובשפתיו כבדני, וליבו ריחק ממנו, כן? מתפלל, מה מתפלל? תפילה אחד למעלה, שבע למטה, בכלל לא חשב איפה הוא נמצא, מי למנצח עדינו נשבח, איפה בדיוק הוא נמצא. זה צריך חיזוק בעניין הזה, נכון? צריך בעוד העניינים, בעיקר העניינים, סור מרע, להתרחק מענייני הפלאפונים והמכשירים הלא כשרים, ואומר לך כולם ככה, ואי אפשר בלי זה, עזוב אותך, אנחנו מתרחקים מזה כמה שיותר. כן, עוד אומר משה רבנו, אומר לו, מכת קינים, מכת קינים תהיה קינם, באדם ובבהמה, כל האפר הארץ היה קינים, בכל ארץ מצרים. עכשיו, ועשו חיל הרתומים ולתאם, הוא יוצא את הקינים מקינים ולא יכולו. כאן, במכת קינים, היה משהו מיוחד, שזה במכת צפרדיה כבר קודם. מכת צפרדיה היה לנו, היה גבול למצרים, היה להם מלחמה עם קוש על איזה קרקע, על חלקת אדמה, ומכת צפרדיה באה וביררה להם את זה. ומה שכתוב, שעלו ועלו את הצפרדיים על ארץ מצרים. הם רצו לעלות את הצפרדיים לא על מצרים, על חלק האדמה הבעייתית, שלהראות שזה שלהם, ולא הצליחו. הצליחו רק על מצרים ולא הצליחו על מקום אחר. עכשיו כאן במכת קינים, רצו להוציא את הקינים ולאכולו. יש שיטה שאומרים שהם הצליחו לעשות קינים, אבל להוציא לא יכלו. אבל יש אומרים שלא הצליחו בכלל לעשות קינים לגמרי, כי זה פחות מכסה עורה. כאן יש לנו שאלה גדולה, כתוב במדרש, שהקינה הכי קטנה במצרים הייתה כגודל ביצה של תרנגולת. ככה, קינים מיוחדות היו, זה לא היה קינים כמו שאתה מכיר, זה קינים מיוחדות. אם ככה, מדובר על קינים גדולות. אם מדובר בקינים כאלה גדולים, למה לא אכלו החרטומים להביא קינים כאלה? מה הבעיה? אז הוא אומר לי, אין שד שולט פחות מכסה הורה. הוא אומר לך, כאלה ביצים גדולים, מה אתה מדבר? על כוכח שהם היו גדולים. למה חייבים לומר שהם היו גדולים? תוספות על התורה כותב פה דבר מעניין. אומר התוספות, הרי יש לנו מעשה שדים ויש לנו מעשה כשפים. אומר, במעשה שדים שד לא יכול פחות מכסה הורה. למה? הוא צריך מהר להביא דברים, להוזיז, אז פחות מכסה הורה הוא לא יכול, נכון? אבל בכישוף הכל אפשר. למה בכישוף פחות מכסה הורה אי אפשר? אלא הסבר הוא אומר התוספות על התורה, שהיה כל כך הרבה קינים במצרים, שגרם להם להיות באוויר יותר משלושה טפחים. ואז המחשב שנמצא באוויר למעלה משלושה טפחים, לא יכול לעשות כישוף, כך בסיפור הידוע של ה-80 מחשפות באשקלון, נכון? לכן היה קינים כל כך גדולים וכל כך הרבה, שגם אחרי שאתה דורך עליהם ואתה מועך אותם, אתה תשאר באוויר גובה שלושה טפחים. תבין כמה עוצמה של קינים הייתה. כל מצרים הייתה כמו שלג, כן? מחוסים. כן? שלוש טפחים כתוב שם, אה? טפח? אני זוכר שלוש טפחים? מה? מי? שמעון משטח, למה גם לי? שמעון משטח שלוש טפחים. אני לא טפח, שלוש טפחים. ככה תוספות גם מביא פה. אני ידוע לי שלוש טפחים, לא טפח. שיהיה לבוד. אני ככה זוכר. טוב, צריך עיון. אז זה אומר, בשביל זה היה צריך שיהיה קינים גדולים. וגם בגושן היה קינים. כדי שהמחשפים לא יכנסו לגושן ושם הם יעשו כישופים. לכן כל מצרים הייתה מכוסה בקינים בצורה מיוחדת. ולכן הם היו גדולים. נשאלת השאלה, אם ככה שיהיו באמת גדולים, והיה חייב להיות שיהיו גדולים כדי שיהיה גובה, אם ככה, למה המחשפים לא יכלו לבוא ולעשות את הדבר הזה? למה מעשה שדים אי אפשר? כישוף אי אפשר, תביא שדים. כאלה שקינים גדולים, אז זה יותר מכסה הורה. מתרץ בהגדה של פסל רחם העוני, תירוץ נפלא. אומר, יש לנו מדרש רבה. מדרש רבה בפרשת ויקרא. הבן סוף פרק א', הבן יקיר לאפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, לכור הזכרנו עוד נאום השם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם, אני אוהב אתכם, הבן יקיר לאפרים עם ילד שעשועים, אתם, אני אוהב אתכם, בדמים רבים קניתי אתכם, משפחות משפחות של קינים, משפחות משפחות של ערוב. מה הפירוש במדרש? אומר, הקדוש ברוך הוא במצרים לא אסף את כל הקינים מכדור הארץ והביא אותם למצרים.
גם במכת ערוב, הוא לא אסף את כל הג'ונגלים בעולם, נתן להם, איך אומרים, צו חירום, כולם לבוא להתאסף למצרים. אלא בריאות מיוחדות ברא בשביל המכות האלה. כל הג'ונגלים נשארו על מתכונתם, כולם עולם כמנהגו נוהג. קדוש ברוך הוא ספיישל ברא בריאה מיוחדת של קינים וערוב, מיוחדים להגיע פלוגות מיוחדות למצרים. וזה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, בדמים מרובים קניתי אתכם, משפחות משפחות של קינים, משפחות משפחות של ערוב. לפי זה, הקינים שהגיעו למצרים, זה לא איזה סוג בריאה שהיא קיימת בכדור הארץ. כאלה קינים גדולות, לך תחפש בכל הכדור, אין אותם. זה בריאה מיוחדת שבאה למצרים. שד יכול להביא לך בריאות, מה שאתה רוצה, מאיזה מקום שהוא, להביא לך אותם. אבל לייצר הוא לא יכול לייצר. אז כאלה קינים גדולים אין להשיג. זה ייצור מיוחד למצרים. אבל להביא קטנים, אומר קטן הוא לא יכול להביא, למה? כי זה פחות מכסי אורה. הקטן שבהם היה כגודל ביצה שתרנגולת. כן? הקטן שבהם. מובן, אה? זה תירוץ טוב, נפלא ביותר. כל הפאזל מסתדר לנו בצורה מיוחדת. ואז אמרו, לא סתם החרטומים, אמרו, אצבע אלוהים היא... כן? עודו. ואז אמרו לו מכת ערוב. מכת ערוב הייתה מכה קשה ביותר למצרים. זה היה בחודש תשרי. ומאז פסקה עבודה לישראל. מכת ערוב שברה אותם לגמרי. זה לא היה פשוט המכה הזאת, היא, כמו שאומרים, כל משפחה ומשפחה חטפו בגדול ונאכלו הרבה הרבה אנשים מהציבור, לא היה משפחה שלא היה שם כמה מהערוב שאכלו בהם, וזה לא היה נסבל וזה שבר את מצרים לגמרי, ממכת ערוב לא היה שאיבוד יותר. ותשחה את הארץ מפני, כן? וכל עץ מצרים, בית עבדה וכל עץ מצרים, תשחט העץ מפני הרוב. ממש. השחית את המקום, החיות, מה שעשו שם שמות, זה לא היה נורמלי. והמורל של המצרים נשבר לגמרי. הם לא היו אותו בני אדם כבר, זהו. אחרי מכת הרוב, זה כבר היה משהו, כבר כמה שהיה קשה המכות הקודמות, וכמה שמתו הרבה במכות הקודמות, עדיין זה לא היה כמו מכת הרוב. מכת הרוב שברה אותם לגמרי. כן? ואז אחר כך היה מכת דבר. כאן הזוהר הקדוש אומר שהנה יד השם הויה במקנך. הוא אומר למה כתוב כאן יד? הוא אומר במכת קינים כתוב אצבע. במכת דבר כתוב יד. הוא אומר למה? כנגד חמישה סוגי בקר. כמו הוא אומר פה בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון. כל אחד צריך אצבע. נגד זה יד. לכן כתוב פה יד השם הויה. ואז אומר ויפלא השם בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים ולעמות לכל לבני ישראל דבר. זאת אומרת כאן היה משהו מיוחד שהיה הפלאה במכות של ממקנה ישראל לא ימות אפילו אחד. מה אתה אומר? איפה? רשי מביא את זה נכון? רשי איפה זה? סנהדרין? יאללה, תספר לנו. התוספות על התורה אומר פה שלוש דברים. פה, פרשה שלנו. זה תוספות אומר את זה. טוב? נעקוב אחרי זה עוד. טוב. ואז הוא ממקנה ישראל לא מת אחד. וישלח פרו ונאמר ממקנה ישראל עד אחד. ויכבד לב פרו ולא שילח את העם. מה זה עד אחד? כאן היה אחד שמת, מי זה היה? הבן של שלומית בדברי שהוא היה מצרי. הבן של שלומית בדברי, לפני מתן תורה היו הולכים אחרי האבא. ולא אחרי האמא, ולכן אצלו המקנה שלו מת, וזהו, וישלח פרעה, והנה לא מת מסני הכנסייל, עד אחד. מה זה עד אחד? אחד מת לו. ואז הוא אומר, רגע, זה לא לפי החוזה, והוא תמיד חיפש איזה פרצה קטנה, ואמר, רגע, אני לא מסכים, וככה ממשיך הלאה. וזה באמת, תשמעו, זה לא פשוט. בעיקרון, יש לנו דין שגוי שלקח יהודיה והוליד ילד, הילד הזה זה יהודי לכל דבר. יהודיה, עוד הפעם. גוי שלקח יהודיה. יהודיה. מה אם הילד הוא היה? יהודי. הוא יהודי לכל דבר. רגע, רגע, רגע. הוא ילדה של מדינה. בטח שיהודי לכל דבר. יהודי לכל דבר. יש, זהו.
יש לנו תשובות חמדת שלמה בסימן ב'. החמדת שלמה הוא מביא בזה מהלכת ראשונים גדולה, והוא מביא שזה לא פשוט ויש מקום לומר שהוא גוי וצריך גיור. זה חידושים גדולים אני אומר לכם, וזה לא להלכה והנתיבות. הנתיבות שמה כותב לו תשובה ארוכה, שאומר שזה כן גוי וצריך גיור. הלכה אנחנו לא הולכים עם זה. יש תשובה בשריד האש על מקרה מאוד חמור שקרה בשואה, שאישה אחת יהודיה חשבה שבעלה מת, כמו שזה צפוי ובאמת הוא לא מת, והיא הייתה עם גוי והולידה בן. עכשיו הבן הזה הוא ממזר. הבן הזה הגיע לצרפת והשתדך בשידוך והוא בא להתחתן. הרב המסדר קידושין שאמור לסדר קידושין זה ממזר. מה קורה פה? וזה התעלם, אף אחד לא ידע מזה. ואז שאלו את השריד האש אם אפשר להתיר את זה בדיעבד, לא לגלות את זה, לסדר חופה וקידושין ודאי שלא, השאלה אם יש חובה לפרסם את זה, האם אפשר לצרף את הנתיבות הזה והחמדת שלמה, שלומר שהוא גוי ולא יהודי וממילא הוא לא ממזר. בקיצור, פרשיות לא נעימות שהיו בעם ישראל, זה לא פשוט. יש שיטה בראשונים, זה חידוש, אה? חידוש, אנחנו תמיד יודעים, פשט ההלכה לא ככה. יש שיטות כאלה, ובפרט קודם מתן תורה. ובפרט קודם מתן תורה, והנה פה אתה רואה את זה אצל מי? פה אתה רואה את זה אצל הבן של שלומית בת עברי, שהוא נחשב כגוי לעניין הזה. האמא לא ידעה כלום הזה. מי? האמא לא ידעה שבעלה... ידעה. לא, היא לא ידעה. אחרי השואה הוא התגלה. אחרי השואה התגלה. השואה מה שעשתה. מעולם לא נדע מה היה שם. כן. הוא לא ממזר, לא, זה לא ממזר, זה איסור, זה לא ממזר. זה סוג פגם, אבל זה לא ממזר, כן. מה? בסדר, אז זה משהו אחר, אבל לא, זה איסור, אבל לא ממזר, זה תועבה, קורא לזה תועבה. אבל זה לא איסור ממזרות, ממזרות זה רק ממש פסולי חתנות מסוימים. מסוימים, לא יותר מזה. כן. לא כל לב זה עושה ממזר, אלא רק חייבי קריטות. אם יש חייבי קריטות, עריות, הלכה ככה, שרק חייבי קריטות יש בהם ממזרות, אבל לב אין בו קריטות. יש שיטה שאומרת שגם בלבים יש ממזרות. אנחנו פוסקים, כן, רבי עקיבא אומר גם בלב, אנחנו פוסקים שרק בחייבי קריטות יש, רק בחייבות קריטות יש ממזרות, עליו הכי אין. בשביל זה אנחנו נשבעים בחופה שלו, נכון? אדם שהוא נשוי, אתה שואל שאלה, אדם נשוי מותר לקחת אישה אחרת, נכון? זו השאלה? לא, הנשואה שהייתה נשואה, בזמן שהייתה נשואה, היה בעלה. אדם שסוטה, שהיה חי עם אישה, אז היא נאסרה עליו, כשם שאסור על הבעל, כך אסור על הבועל, אסור לו להתחתן איתה. כן? אישה בתור אישה נשואה שחיה עם גבר אחר, אסור לגבר הזה להתחתן איתה. אם הוא יתחתן איתה והוליד ילדים, הוא לא ממזרים. לא ממזרים? לא. זה איסור צדדי, זה לא בגלל זה הפך להיות ממזרות. זה איסור, אבל זה לא ממזרות. זה כאילו הנישואים תופסים? מי? כן, נישואים תופסים, אבל זה לא ממזרות. זה איסור, אה? זה לא מסוד, רבי יעקב. ככה נולד רבי מסוד. כן. לא, לא ככה היה הסיפור. הוא היה דיין. אז האיסור הוא משחשד, שלא יהיה מצב כשכזה. אבל כאן היה זאת שהסיפור נגמר והגט נגמר, ובשמיים באו ועשו, זה משהו מיוחד היה פה. זאת אומרת, מהדין אסור לדיין, זה היום מצוי לצערנו. הדיין אסור לו להתחתן עם הגירושין שהוא עושה. למה? כי הוא יכול לגרום מצב של להיגרש כדי להתחתן עם אחת הלקוחות, כמו שאומרים. כדי שלא יהיה מצב כזה, ושזה יהיה מצב כזה, עשו תקנה שהדיין אסור לו להתחתן. לצערנו, כן. לצערנו היום זה מצוי. רוב היועצי נישואים, והטוענים רבניים, והעורכי דינים, מתחתנים עם אחת הלקוחות באיזה שלב. ככה זה עובד. זה מציאות, זה מציאות בשטח, כאילו מה לעשות שזה ככה, כן? הוא יועץ נישואין, עוזר לה להתגרש, אומר לה, כדי הוא שם עיניו, הוא רוצה להתחתן איתה. זה הדבר הכי גרוע בעולם, כן?
רק הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכל היתר דעה. חכמים נזהרו מזה ועשו תקנה שדיין שמגרש אסור לו להתחתן. מה שקרה עם רבי יעקב אבוחצירא זה היה הוראת שעה, משהו מיוחד מהשמיים, הוא לא, שהוא קירה שהוא לא ידע מכלום, והוא עשה את זה בתום לב, ואחר כך בלילה באו בהלום ואמרו לו, לא, לאשתו ולאישה הזאת, ואשתו הייתה שטחנית ושטחה ביניהם שהתחתן. כן. מה יש בזה? לא פשוט, לא פשוט, חכמי, אדם ככה גורם, מה הפירוש, מה הפירוש? הוא גורם פה, הוא מפרק משפחה. הוא סידר את זה שהיא תתגרש יותר מהר, במקום לעשות שלום, לעשות משהו, הוא סידר גירושים. מבין, מבין, לפעמים זה יכול להיות מאוד תמים, אין לי בעיה. אבל, אבל, אבל חכמים ידעו שזה אחרת. במקום לעשות שלום ולעשות מה שצריך, הוא הולך לדיין ומסכסך וכדי להתחתן איתה. יש את תוספות על התורה, אומר דבר מדהים. למה כהן גדול היה אסור לו להתחתן עם גרושה? אומר תוספות, כי אם היה מותר לו להתחתן, כהן גדול עם אלמנה, אסור להתחתן עם אלמנה. אומר תוספות, למה? בגלל שהוא יודע את שם המפורש. הוא ירצה להתחתן עם איזה אשת איש, הוא יהרוג עם שם המפורש את בעלה, כדי לקחת אותה. כדי למנוע את הבעיות האלה, אסרו עליו להתחתן עם אלמנה. מקסימום זה איסור. אה? מקסימום, אמרנו, למדנו עכשיו, מקסימום זה איסור. מה מקסימום? מקסימום זה איסור. מה, של רציחה? לא. הוא רוצח את בעלה, בשם המפורש, כדי לקחת אותה. כן. הבנת? אמרנו, אם עכשיו אחד להתחתן עם אישה. מה זה מקסימום? כל פעם, מה זה מקסימום? ממזרות אין בזה, מה אתה מדבר? אם אין ממזרות זה לא איסור חמור. הגיהינום קלה וכל פעם ופעם שהוא חיית עובר על איסור מחדש. זה לא רק האיסור נתינת הטבעת. האיסור הוא תמידי לעולם. והגיהינום קלה והם אינם קלים. מה אתה מדבר? זה אחד העבירות החמורים ביותר. מה זה? כן, לא פשוט. אם אין ממזרות זה אומר שזה מוריד בקלות האיסור? מה פתאום? האיסור הוא איסור חמור. שמר, ירחם על עם ישראל. כן. אז זה אנחנו רואים. שהרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין. חכמים מלמדים אותך איך להתנהג. בגלל שהדור פרוץ ובגלל שהמצב קשה, לא תגיד ברוך השם, איך שאני, אני לא כמו כולם, אני צדיק. אומר לך, לא, בדיוק ככה לא עובדים. ברגע שאתה רואה דור פרוץ, אתה צריך יותר להתקדש. אתה צריך לקדש את עצמך במותר לך. למה? כי הדור פרוץ. לא תגיד ברוך השם שלום עליך נפשי, אני בסדר, אני אין לי מכשירים, אני בסדר, לא? אומר יזיר עצמו מן היין, צריך אדם לקדש את עצמו יותר, כן? לא פשוט, רבים וטובים, אנשים ממש, אתה לא מאמין עליהם איך הם נפלו ואיפה הגיעו, מצבים מאוד שפלים. אין לאף אחד, אין אפוטרופוס להראיות, אם זה נאמר פעם, כל אחד יכול ליפול. אם נאמר פעם, מה יש לדבר היום בכלל? כל שכן. מה, הרב מכיר אנשים במדינת החיים שנפלו? כן, כן. לא ממש ככה, כן, מכיר, כן, 100%. אנשים שהיו הכל וזה ונפלו, בטח שכן. אין שום דבר בזה, לכן... למה הוא מיוחד? מה הוא? לא לחינם, לא, מה פתאום? בטח שכן. קודם כל, אנחנו יש לנו כלל כמו ספר חסידים. אנחנו הספרדים מאוד מחמירים שאסור ללמד נשים. מאוד מקפידים בזה. בכלל לא. וגם, לא, כמעט, וגם כל העניין הזה של ייעוץ, יועצי ניסויים וזה, שזה לא פשוט. גם זה, אבא היה מקפיד בזה מאוד. גם חמד הצדקה ועוד החכמים הקדמונים. הם מקפידים בזה מאוד. לא להתעסק עם נשים ולא להתעסק עם כל מיני עניין כזה. אפילו הוא בא עם אשתו ויוצא שלום בית וזה, זה נושא ממש ממש מסוכן. אתה משחק פה באש וזה לא פשוט. אבא, עליו השלום, יכול לספור לך על האצבע אם היה איתו איזה זוג לייעוץ לשלום בית. ממש במקרים נדירים מאוד ומשהו קצר מאוד. וכמה פעמים היו נשים שהיו צריכות להיפגש איתו וזה, והוא היה בורח מזה כמו מאש. כמו מאש, כאילו אין. לא מוכן להיפגש עם נשים, בשום אופן לא. וגם אם כן, כמי שכבר שד ומוריד את המשקפיים וכולי וכולי. אבל לא, היום כל אחד נהיה לך כאן יועץ והכל בסדר וליברלי. האור לציון אמר, אפילו אדם שהוא רופא נפשות, פסיכיאטר, לא יתעסק עם לקוחות נשים. אומר לך, הם חולות נפש, מה הבעיה? אומר לך, חולות, אתה חולה.
אומר, בסוף הוא יהיה עסק איתם. והיום מעשים בכל יום, כל הפסיכיאטרים נתפסים, ורק מה שנתפסים זה מה שאתה יודע. הרבה יותר גרוע זה. האור לציון הורה, הלכה למעשה. האנשים שמתעסקים בפסיכיאטרה וכדומה, האנשים חולי נפש, לא להתעסק מנשים. אומר, אתה לא. אומר, מה, זה יכולות נפש, מה הבעיה? אומר לך שום דבר, אסור זה אסור. אנחנו צריכים שיהיה לנו הרבה הרבה זהירות, וכמה שהדור יותר פרוץ, ככה צריך אדם להיות יותר זהיר. כמה שאתה שומר על עצמך, תוסיף שמירה וזהירות. כן, סוף קידושין. טוב, אז אתה יכול להגיד לי שם, אתה מכיר את התירוצים, שכל הגדול מהברו יצא גדול ממנו. ואומר את זה, מי אומר את זה? סדר היום. סדר היום אומר, זה היה מתלמידי רבנו ארי, בקריאת שמשה על המיטה. הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו, נאמר על עצר של עריות, דווקא. כמה שעדיין יותר גדול, יותר קדוש, יותר מסוכן. אני יודע, אני יודע, אבל זה מסוכן, אתה משחק, אתה תופס גחלת בועד ביד שלך. לא יודע איך להגיד, אני לא אמרתי, אני שולח אותם ליהוד. אתה יודע מה? אתה יודע מה? יש מקצוע בעולם שנקרא אינסטלטור, מכיר אותו? אתה רוצה לעבוד בזה? לא, מה אתה אומר? מה אתה אומר? יש מספיק אנשים שעשו את זה. אמנות נקייה וקלה. תן לאנשים שתעסקו בזה. אתה תנסה לברוח עד כמה שאפשר מהסיפור. לא פשוט. אני אומר, דה לך שצריך ייעוץ. שאין לי הפתרון הזה כפשוט. זה נאמר על יוסף, זה נאמר על אנשים צדיקים. צריך אדם לברוח מזה כמו מש, והדור שלנו הוא דור קשה ודור לא נורמלי, לגמרי, בצורה שלא היה מכדור הארץ דברים כאלה, וזה הניסיון הגדול של האלף השישי. אנחנו צריכים לתפוס כיוון אחר לגמרי. האדם צריך, הוא רואה סוטה בקבל הזה עצמו מנהן, פירושו לקדש עצמו במותר לו, וכמה שיותר להתרחק, ולא להיכנס למשהו של משהו של, אם מדי עבירה יצא, מדי ערעור לא יצא, כמו שאומרת הגמרא, נכון? כמו שאמרו אלה, שלחו למלחמה. מה אנחנו נאמר, מה נדבר? אדם צריך לדעת, שזה עכשיו ימי השובבים, זה זמן גדול, והתיקון הגדול לדברים האלה, זה כמו שאומר רבי יעקב אבו חצירא, זה ללמוד תורה לשמה. איך אדם מצליח להתגבר על יצר הרע? זה על ידי לימוד תורה לשמה. מה זה נקרא תורה לשמה? להידבק בבורא עולם. כמו שמביא רבנו ארי, אדם לומד כדי להידבק בבורא עולם. כל הזמן להיכניס את עצמו לכיוון הזה, כל הזמן. אני לומד בשביל להידבק בבורא עולם. ככה הוא ירגיש שיצר הרע עוזב אותו, וככה הוא מתרחק באמת מהכיעור והדומה לו. זה הדרך האמיתית. זה חידוש גדול של רבי יעקב אבו חצירא, שחידש שאפילו אדם שנאמר עליו שהוא בני תשע מידות, כמו בר נידש כתוב עליו בזוהר הקדוש, פרשה הקודמת בשמות, שהטומאה לא יוצאת ממנו עולמית מהילד הזה, ככה אומר הזוהר, ואפילו כמה שהוא יעשה מצוות ומעשים טובים לו, אומר רבינו יעקב אבו חצירא, זה חידוש שלו, מרעיש, אומר שעל ידי לימוד תורה לשמה, מזכך אותו ומתאר אותו מהשורש כאילו לא קרה כלום. לימוד תורה לשמה זה נהר המתאר כל הכתמים, זה מתאר את הבן אדם במצבים הכי שפלים. מציא אותו ומרומם אותו, מביא אותו למצב הגבוה ביותר. יש מלכה פה? כן? זהו, רבי חנניה אלה הקשה אומר. צריך קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אנחנו חיבלם תורה נצחק שמעפה לצמאה לצאת. כה יגדיל תורה וידיר. אמן. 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 אמן.